השמיים הם שלי, כאן אני מרגיש כמו שאני רוצה לחיות, רוצה להיות בין התקוות שמשתנות. כאן השמיים הם שלי, כאן סיפרתי את סיפור חיי, כאן אני נושם את אוהביי, להתאכזב, להתעצב ולנצח כל כאב. כאן סיפרתי את סיפור חיי, רק השמיים מעליי יורדים קצת לפניי, לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר, נתעורר מחר. רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שר. היו כאן חכמים וגם צודקים, היו תמימים וגם הרבה חולמים, בין יריבים לאוהבים בסוף קוראים לנו אחים, מרחובות הלבבות האבודים. רק השמיים מעליי יורדים קצת לפניי, לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר, נתעורר מחר. רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שר. טוב, למה הקטוניגל הכי טוב? כי כולם בשביל כולם! למה הקטוניגל הכי טוב, שלי? כי אנחנו בו. כי בזכותנו יש 1,200 חניכים! 1,200 חניכים! מה איתנו? מה זה שוב? שמנה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה, תנאים מצוינים למשכנתה נוחה, עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה. אני לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות, להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, את הבוס על הראש, 2 מכוניות וילדות 3, ועד הבית, משמר השכונה, לריב עם השכנים ולטפל בגינה. לא צריך להחזיק מניות, לקנות חיים זה לא אומר לחיות, ללמוד להתפשר ולעגל פינות, המון מציאות אבל אין חלומות. לא רוצה להתבגר,
גלוי וידוע, ואין יותר סודות, הכל בתוך הריבוע. להיות מכובד, מיושב ורגוע, לשלם את המיסים, לשלם את הביטוח. אני לא רוצה לאבד את זה ולהפוך להיות אחד כזה, אבל לא קונים אותי כל כך מהר, לא קונים אותי כל כך מהר. יום רביעי עבודים בגולן. שייקי דרך על מוקש. אין לי רגל. פעם לא היה לך מיטריה, בייבי. אמא עדיין לא שיפרה את היחס אליי. אבא בטלוויזיה. מי זה? איך מחבים את זה? אולי נצלם? דבי. בואי תראי. איפה לוחצים? זה כמו ראי. מה ראי? כמו באמבטיה. איזה, אני לא לבושה. הגוזלים שלי עזבו את הקן, פרסו כנפיים ועפו, ואני ציפור זקנה נשארתי בקן, מקווה מאוד שהכל יהיה בסדר. תמיד ידעתי שיבוא היום שבו צריך להיפרד, אבל עכשיו זה ככה בא לי פתאום. אז מה הפלא שאני קצת דואג? גוף גוזל חתור את השמיים, טוס לאן שבא לך, רק אל תשכח יש נשר בשמיים, גור לך. עכשיו נשארנו לבדנו בקן, אבל אנחנו ביחד. חבקי אותי חזק, תגידי לי כן, אל תדאגי ביחד, כיף להזדקן. גוף גוזל חתוך את השמיים, טוס לאן שבא לך, רק אל תשכח יש נשר בשמיים, גור לך. אני יודע שככה זה בטבע, וגם אני עזבתי כן, אבל עכשיו כשבא הרגע אז